מי שהביט אמש לשמי הדרום יכול היה לחשוב שפרצה מלחמה. רצף ארוך של אזעקות שהכניס אלפים למקלטים, מטחים של כיפת ברזל העירו את הלילה, הדי פיצוצים נשמעו בעוטף. הנה בום. וואו. לאחר שעה מתוחה הודיע דובר צהל, לא בוצעו שיגורים לעבר ישראל, אין ירי, אפשר להמשיך בשגרה. וואו. במהלך היום תחקרו בצהל מה גרם לאזעקות ולהפעלת מערכת כיפת ברזל. הערכה היא שחמאס ביצע ירי מקלעים בכיוון שטח ישראל, ולמרות שאינו מסכן אזרחים, הוא זה שגרם להפעלת המערכות. בעוד שהזעקות שווא מופעלות לעתים, בעיקר באזור הדרום, שיגור טילים מיירטים ללא צורך הוא אירוע חריג מאוד. בסיום התחקיר הצבאי אמר היום מפקד מערך ההגנה האווירי תת-אלוף צביקה חיימוביץ', הפעלת מערכת כיפת ברזל לא הייתה טעות אנוש ולא תקלה טכנית. המערכת זיהתה ירי תלול מסלול מרצועת עזה לכיוון מרחב זיקים, ולכן שוגרו המיירטים. בימים אלו אנחנו נדרשים לרמת מוכנות גבוהה, ואם יש דילמה, משימת ההגנה גוברת, אנחנו לא לוקחים סיכונים. המתיחות סביב רצועת עזה תורגש גם בימים הקרובים, על רקע הכנות בחמאס לתהלוכת השיבה, שבה מתכנן חמאס להוביל אלפי פלסטינים לצעוד לכיוון הגדר. היום הציג חמאס תיעוד של תרגיל שבו משתלטים מחבלים על טנק של צה"ל, חוטפים חייל ומכניסים אותו לתוך מנהרה. הסרטון מציג גם ירי של מקלע כבד מהסוג שלפי הערכה גרם אמש להפעלת כיפת ברזל וכן כוחות מיוחדים. ואיננה נחזרו לעדו מן הלקדם על ארתיקב אי חמאקה בחק שעבנה פרדנה על אי עדואן سيكون حاضرا وسيدفع العدو ثمنه غاليا باذن الله تعالى بشل المتيخوت مخوفنين ومخشوبين של קיפת ברזל לדרגת רגישות גבוהה מהרגיל ולכן אזקות שב וירוטי סרק עלולים להתרחש גם בעתיד הקרוב.